גיטין דף ואוב אנחנו מתחילים בשורה השלוש עשרה מלמעלה איתמר בבל רב אמר כארץ ישראל לגיטין ושמואל אמר כחוץ לארץ מה המחלוקת? לימי בעכו מפלגי דמר סבר לפי שאין בקיעין לשמה ועלי גמירי אנשי בבל הם תמידי חכמים והם יודעים כבר שצריך לכתוב לשמה אז לכן מי שמביא גט מבבל לא צריך לומר ועניי נחתף ועניי נחתם ומר סבר לפי שאין לדין מצויים לקיימו ואם כן, מבבל לארץ ישראל, או בבבל עצמו, והנה אה, לא שכיחה, לא מצויים עדים. אז הגמרא מתפלאת בתסברו, הרי הוכחנו כבר למעלה והוראה באיסליה דרובה, וכולל מהטעם הוא גם משום שהאין עדים מצויים לקיימו. אלא לכולל מהבינן לקיימו. רב סבר כיוון דהי כי מטיב תם שכיחה, כיוון שישנן ישיבות קבועות בבבל, ישיבה אחת בסורה וישיבה אחת בנהר דוהא. ותלמידים כל הזמן הולכים מזו לזו או משאר העיירות הולכים אליהם ללמוד תורה אז לכן מי שכח שכיחת תמיד עדים מצויים לקיימו? ושמואל סבר מטיבטא נכון שהם מצויים אבל בגרסה יוטרידה הם עסוקים באלימות שלהם והם לא מכירים חתימות של אנשים התוונה מעומר אבא ומערבו ליה עשינו עצמנו בבבל כארץ ישראל לגיטין ממתי מחיוסר רב לבו מאז שרב בא לבבל וקבע ישיבה בסורה והישיבה של שמואל הייתה בנארדואל אז אם כן עכשיו מצויים כל הזמן שיירות מצויות מוסי ורבי ירמיה אמרנו במשנה רבי יהודה אומר מרקם למזרח ורקם יש לו דין כמו מזרח כמחוץ לארץ מאשקלון לדרום מאשקלון כדרום מעכו לצפון מעכו כצפון אז כתוב מפורש במשנה שמעכו וצפונה זה חוץ לארץ ואו בבל לצפונה בארץ ישראל קיימא דכתיב כתוב בספר ירמיהו ויאמר השם אלי שירמיהו נמצא בארץ ישראל. מצפון, מה זה מצפון? הכוונה מבבל תיפתח הרעה. ותנן רב מאיר אומר עכו כארץ ישראל לגיטי. ואפילו רב מאיר לא קאמר עליו בעכו עצמה דמקרבה. אבל בבל שהיא יותר צפונית דמרחקה, לא. אז איך כאן רב אומר שבבל כארץ ישראל לגיטי? הוא מוטיב לב, הוא מפרק לה, שכוונת המשנה לבר מבבל. לא צפון, מכל הצפון. אלא חוץ מהמקום עצמו שנקרא בבל, עד היכן היא בבל לעניין הזה? עומר רפופק כמחלוקת ליוחסין, כמו שראינו שנחלקו במסכת קידושין. לגבי הדין שנאמר שם שאנשי בבל הם הכי מיוחסים, יותר מאנשי ארץ ישראל. ושם אמרנו עד איזה מקום? אז כמו שנחלקו שם, כך מחלוקת לעניין גיטין. ורבי יוסף אמר מחלוקת ליוחסין אבל לגיטין דברי הכל עד ארבע תמיאנה דגישרא, עד עץ הערבה. השנייה שסמוכה לגשר. רב חיסדא מצריך מהקטיספון לבי ארדשית. גט שמגיע מהקטיספון לבי ארדשית הוא מצריך לומר בפניי נחטא, פניי נחטא. בי ארדשית להקטיספון לא מצריך. מה ההבדל? לעמק הסבר לפי שאין בקיאים נשמע. והן גמירה. היינו בני ארדשית גמירה ובני הכתיספון לא. אומרת המראה מה פירוש? ותסברו והוראה באיס לידרו וכולם מסכימים שהתאם הוא גם משום עדים מצויים לקיימו. אלא לכולנו בהנה לקיימו, והנה כיוון דאזל לשוק אלה עתם. השוק היה בעיר הכתיספון. אז לכן, כיוון שבני ארדשיר מגיעים הרבה להכתיספון, והם משאירים שם שטרות, לפעמים הם לוקחים דברים בהלוואה, או בהקפה. אז הם משאירים שטר אצל בני הכתיספון. אז לכן, א בני אקטיספון ידה בחתימות ידה דאנה. הם מכירים את החתימות של בני ארדשיר. אז לכן, בגט שמגיע מארדשיר לאקטיספון, עדים יצויים לקיימו. אבל האנה בדאדך לא ידה. אלה בני ארדשיר שבאים לשוק. באקטיספון, הם לא מכירים את החתימות של אקטיספון. למה? מה איתם? הבשוקה יוטרידה. רבי בר אבונא מצריך מערסה לערסה, היינו משורת בתים שבצד אחד של רשות הרבים, לשורה שכנגדה. רב ששס מצריך משכונה לשכונה, סתם שכונה זה שלוש בתים. ורובי מצריך באותה שכונה. איך יכול להיות? ורוב אהוד אמר לפי שנדים יצורים לקיימו. באותה שכונה היו נדים יצורים לקיימו, הוא אמר כן. שיינא בני מר דניידה. רובי היה גר במחוזה, שם איפה שהוא גר, הם היו סוחרים, כל הזמן מסתובבים, לא, לא נמצאים תמיד בבית. אז לכן הם לא כל כך מכירים את החתימות של השכנים. רב חנין משתיים. רב חנין סיפר, רב כהנא הייתי גיטל. רב כהנא פעם היה שליח להביא גט, ולא ידענה אם מסורי לנרדוי, מנרדוי לסורי. עטא לקמי לרב, אמר לו, צריך לה למה אמר בפני נכתב פנין נכתב או לא צריך לה? אמר לו לא, לא צריכה. לא צריך. והיא עבדת, ההנית. אם בכל אופן תגיד בפני נכתב פנין נכתב, זה יעזור. מה זה יעזור? מה יעבדת ההנית? דהי עתי, בעל מערער, אם אחר כך הבעל יבוא ויגיד שזה מזויף, לא משגיחי חינם בעי, לא נתייחס לזה. זאת אומרת, למרות שכאן אין צורך ואין את התקנה, אם תקיים את התקנה, היא תועיל. כדתניא, מעשה באדם אחד שהביא גט לפני רבי ישמעאל. אמר לו, צריך אני לומר, פניה נחתם, פניה נחתם או אין לי צריך? אמר לו, בלי מהיכן אתה? אמר לו, רבי, מכפר סיסאי אני. נראה בהמשך שכפר סיסאי זה בארץ ישראל. אמר לו, צריך אתה לומר בפנן נחתם, בפנן נחתם, למה שלא תזקק לאדים? היינו, למרות שאתה פטור, אם אתה תגיד, זה יועיל. לאחר שיצא, נכנס לפניו רבי אלי. אמר לו, רבי, והלא כפר סיסאי מובלד בתחום ארץ ישראל. הוא קרובה לציפורי יותר מעכו. ותנן רבי, הוא אומר, עכו, שהיא רחוקה יותר, היא כארץ ישראל לגיטין, ואפילו רבנן לא פליגה עליה דרמיר עליה בעכו דמרחקה, אבל כפר סיסאי דמיקר ולא. אמר לו, שתוק בלי שתוק. הואיל ויצא, הדבר בהיתר יצא. אז מה רבי אלאי רוצה שתמר? ההוא יונא משלו תזקק לידים כאמר. אומר את ההמרא, לא, לא סיימו הקמי, לא סיימו לפני רבי אלאי, מה היה כל הסיפור. אומרת הגמרא שהלך ליה רבי אביתר שהגר בארץ ישראל, הוא שלח לרב חיסד זה לבבל. הוא אומר לו ככה, גיטינה באים משם, היינו מבבל לכאן, לארץ ישראל, אין צריך לומר בפני נכתב, פנן נכתב. לכאורה, לעמק הסבה, לפי שאין בקיים נשמע, ואנג מירא, הגמרא שבתיסברה ואורה באיסליה דרובה אלא דכולן מבינן לקיימו. וכיוון די כי כרבים דסלקה ונכתה יש הרבה שבאים מבבל לארץ ישראל, אז אם כן מי שכח שכיחי שידים מצויים לקיימו. אמר רב יוסף, רבי יוסף, מן לימלון דרבי אביתר בר סמכה הוא? מי אמר שהוא בר סמכה שאפשר לסמוך על דבריו? <עוד> ועוד יש לנו קצת ראיה שהוא לא ידע איזה הלכה, שמה? הועי הוא דשלח לי לרבי יהודה. בני אדם העולים משם לכאן, כאלה שבאים מבבל לארץ ישראל ללמוד בישיבה. והם משתאים ומשאירים את הנשים שלהם עגונות והם בטלים מפריה ורבייה. הם קיימו בעצמם את הפסוק ביואל ויתנו הילד בזונה והילדה מכרו ביין וישתו. זאת אומרת הם לא מקפידים שיהיה להם בן בנים ובנות. וכשהוא כתב את המכתב הזה הוא שלח את זה בלא שרטוט. ואנחנו יודעים ואמר רבי צרוק שתיים שתי תיבות כותבים בלי שרטוט. שלוש הם כותבים שרטוט הכוונה שעושים חריטה על הקלף. ומתנית את הנא שלוש כותבים, ארבע אין כותבים. אז אמר לו אביי, מה אתה חושב שזה קושייה? אטו קול דלא ידעה דרבי צרוק לב גברה רבה הוא? מישלמא מילתא דטליה בסברה לחיו, היה צריך להבין את זה. אבל לא גמרא, יהוא גמרא לא שמיע לי ועוד אני אביא לך ראייה שרבי אביתר הוא בר סמכה. או רבי אביתר הוא דאסכים מראה על ידי הקלוש ברוך הוא הסכים על דבריו. דכתיב, כתוב בספר שופטים, במעשה של פילגש בגבעה, כתוב שם ותזנה עליו פילגשו. ואז הוא הקפיד עליה, והיא זנתה וסרחה. רבי אביתר אמר, למה הוא הקפיד עליה? זבוב מצא לה. היא הכינה לזה קערה ומצא שם זבוב. רבי יונתן אמר, נימה מצא לה. ואז כחי רבי אביתר לאליהו, אמר לו, לא, מה אביתר הקדוש ברוך הוא? אז עליון הנביא אומר לו, אסיק בפילגש בגבעה. אז הוא שואל אותו, מה היכה אמר? אמר לה, הקדוש ברוך הוא אומר ככה, אביתר בני כך הוא אומר, יונתר בני כך הוא אומר. אז רבי אביתר שואל, אמר לו, חס ושלום, מכספי ככה בשמיא? אמר לו, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אין זבוב מצה ולא הקפיד. אין, נימה מצה והקפיד. אמר רבי יהודה, הוא בא להסביר, זבוב בקערה. נימה באותו מקום. אז ממילא זבוב זה רק מייסוטה, זה לא כל כך הקפיד. אבל נימה זה סכנתה. אי קדאמרי אידי ואידי בקערה, זבוב אונסה, ונימה פשיעותה. נימה זה פשיעה, לכן על זה הוא הקפיד. אומר הרב חיזיאו לעולם, אל יטיל אדם אמה יתרה בתוך ביתו, שריפי לגש בגבעה הטילה עליה בעלה אמה יתרה, ואז התגלגל הסיפור, והקפילה כמה רבבות מישראל. עומר רבי לו אמר רב כל המטי לימי תירה בתוך ביתו סוף ובא על ידי שלוש עבירות גילוי עריות, שפיכות דמים וחילול שבת. רש"י אומר שמגיע זמן טבילה בזמן צינה, היא מפחדת לומר לא טבלתי ומשמשתו נידה. שפיכות דמים כמו פה או שלפעמים היא מבורחת ממנו ויכולה ליפול באחת הפחתים או בגשם. חילול שבת שלפעמים היא תדליק נר או תבשל אחרי השקיעה בגרוב שהיא מפחדת ממנו עומר רבי בבא חונה, הודי אמרי רבנן, שלושה דברים צריך אדם לומר בתור בית ערב שבת עם ראשיך. ערבתם? איסרתם? היינו, הסרתם את הפירות שאין לנו מה לאכול. ערבתם? עשיתם עירוב חצרות? הדליקו את הנר. את האמירה הזאת צריך לנמרינו בניחותא. כי איך אדל יקבלו מיניהם. עומר רבשי. ענו, לא לי, הודי רבי בבא חונה, לא ידעתי את זה. אבל בכל אופן, כי המתיאה מסברה. אומר הרבה בואו לעולם על יטיל אדם אימה יתרה בתוך ביתו שערי אדם גדול הטיל אימה יתרה בתוך ביתו ואיכילו דבר גדול. אז הגמרא אומרת מה, איכילו סקדתוך? סליחה, ואיכילו דבר גדול אמנו רב חנין לבן גמליאל, איכילו סקדתוך? זה לא יכול להיות אשתא בהמתן של צדיקים אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם. צדיקים עצמם, לא כל שכן שהקדוש ברוך הוא שומר עליהם, אלא ביקשו להכילו דבר גדול. ומה זה דבר גדול? ומה עם מיהו? אבר מן החי. זה נאבד מהם האבר מהשחוטה. ואז בגלל שהם פחדו ממנו, הלכו, חתכו עבר מן החי והביאו במקום זה כדי שלא ישים לב. בסוף, זה נודע ברוך השם. אבל בכל אופן לומדים מפה שצריך להיזהר, לא להטיל אימה יתרה. עד כאן דף וו.